אני סומך עלייך ואת מאכזבת אותי, את בשבילי כמו אחות. אני דואג לך, לאן נעלמת כל כך הרבה ימים? חיים, אתה יודע שאני לא מסוגלת לעבוד בשעות קבועות, ואם זה לא נראה לך, אתה תמיד יכול לקחת את נילי. נילי העצלנית הזאת, אני לא רוצה לראות אותה יותר ולא לשמוע ממנה. אל תדבר ככה על חברה שלי. חוץ מזה יש לה יופי של טעם. את יודעת טוב שעלייך אני לא מבטא. בינינו, יש הבדל בין אהבה לביזנס. כשהבובות ערומות, הקונים לא באים. המקום ריק, אין עסקים. אתה צודק, אני באמת בלתי נסבלת.